Netta. Hi, Ishmael. Nice to see you again. Nice to see you. How are you? I'm very good. Had a good week. Great. Are you ready to get started? Ready. Okay. So let's start. We're still talking about weekends and weekdays. Can you please read the new vocabulary for this week? Okay. Current, נכון. Not current. Correct. Very good. Stick with, לדבוק ו. Original, מקורי. Seem, נראה. Lazy, עצלן. Couch potato, בטטת קופסה. Structured, מובנה. Focus, ממוקד. Goals, מטרות. Give up, לוותר. Convince, לשכנע. Change your mind, לשנות את דעתך. Freedom, חופש. Ideal, אידיאל. Survive, לשרוד. Wrong, זה לא נכון או לא בסדר. יפה מאוד. מה הכוונה בטטת קורסה? סוג של עצלן, פדלה כזה. יפה מאוד. Lazy, is the word lazy an adjective or an adverb? I think it's an adverb. You think it's an adverb? Remember, an adverb describes a noun or a verb? A noun. An adjective describes a noun. An adverb describes a verb. Okay, so word, yes, you're right. The word lazy is actually an adjective, right? It describes like a person, a noun. Yes. Okay. Atlan זה בעצם שם תואר, זה מתאר שם עצם. And I wanted to ask you one more question. This is an interesting word, to give up, לוותר. מילה מעניינת, נכון? נכון. מה זה give לבד? לתת. לתת. ולוותר אתה אומר זה בכלל הפוך. נכון. יש בזה משהו נכון, אז זאת אומרת, המילת יחס אף שאנחנו מוסיפים לגיב, למעשה זה משנה אולי לגמרי את המשמעות של המילה המקורית. נכון. ואם גם המילה קטנה יכולה לשנות משמעות של מילה אחרת. אוקיי, בואי נמשיך. So could you please read question number 3? Sure. So if I understand you correctly, you're sticking with your original choice of the weekend over weekdays. You don't seem to be at all worried about becoming a lazy couch potato. Don't think that a structured work, don't you think that a structured work week can help people stay focused on their goals? Very good. Did you understand everything? כן, אני חושבת שכן. אוקיי, אז בואי תתרגמי. אז אם הבנתי נכון, אותך נכון, את חושבת שהפגישה המקורית, הבחירה המקורית שלך בסופי שבוע על פני ימי השבוע, את נשארת איתה. את לא חושבת ש... You don't seem to be at all, את לא מודאגת להיות בטטת קורסה עצלנית. Don't you think that the structure, את לא חושבת ששבוע עבודה מובנה יכול לעזור לאנשים להתרכז במטרות שלהם? יפה מאוד, יפה מאוד. אני חוזר פה על מה שאת אמרת פחות או יותר. So if I understand correctly, אם אני מבינה אותך נכון, למה יש פה LY בסוף? כי זה מתאר את המשפט. יפה, את מה זה מתאר? בתוך המשפט הזה, איזה מילה זה בא לתאר בעצם לדעתך? If I understand you correctly. את ההבנה? יפה מאוד, בטח. אם אני מבינה אותך בצורה נכונה. מה בצורה נכונה? מבינה. נכון. אוקיי, ו-understand זה באמת פועל. נכון. So if I understand you correctly, you're sticking with your original choice. אתה דבק או אתה ממשיך עם ההחלטה המקורית שלך או הבחירה, choice, מהמילה to choose, נכון? לבחור.
אתה דבק בהחלטה המקורית שלך. Of the weekend, over weekday. שימו לב, אנחנו משמשים פה במילה over. זאת אומרת, אתה בוחר את זה על פני. על פני, כן. על פני הדבר, האפשרות השנייה. You don't seem to be at all worried. מה זאת אומרת, you don't seem to be at all worried? בואי נדייק את זה. אתה לא נראה כלל מודאג. יפה מאוד, יפה מאוד. המילה seem באה מאיזה מילה לדעתך? מלראות, נראה. אתה לא נראה. נכון, נכון. המילה המקורית היא see, S-E-E, לראות. ושים זה בעצם רק סביל שזה, כן? כמו בעברית, לראות ונראה או נראה. You don't seem, אתה לא נראה. You don't seem to be at all worried, בכלל מודאג, at all. כמו שאומרים, not at all, לא, בכלל, בכלל לא. At all worried about becoming a lazy couch potato. Don't you think that a structured work week, כמו שאמרת, שבוע עבודה מובנה, can help people stay focused on their goals? יפה מאוד. דרך אגב, תימי לב פה לצורה ששאלנו את זה, don't you think, האם אתה לא חושב? זאת אומרת, במקום לשאול, do you think, האם אתה חושב, התחלנו עם מילת שלילה דווקא. גם בעברית עושים זה, נכון? האם אתה לא חושב? נכון, נכון. אוקיי, אז זה אותו דבר. למשל, אני יכול לשאול את אשתי, אני יכול לשאול אותה, do you love me? או אני יכול לעשות את זה על דרך השלילה. איך אני יכול לעשות את זה על דרך השלילה? Don't you love me? Don't you love me? אוקיי, אז זה שני מצבים קצת שונים, נכון? אם אני שואל, do you love me? אז אני כאילו לא יודע, ואני רוצה לקבל תשובה, ושתי אפשרויות פתוחות. אם אני אומר, don't you love me? Don't you love me? כאילו, יש לי חשש, אולי שהיא לא אוהבת אותי, נכון? נכון, זה שאלה אחרת, כן. יפה מאוד. מעולה. Answer number three, go ahead. Give up already. You're not going to convince me to change my mind. What's wrong with having the freedom to decide for myself what to do and when? For me, an ideal life is one where I can choose to work if I want to, without the need to work just to survive. Goals, I have goals, to be a good person, to have a happy family, to travel and have fun. What's wrong with that? What's wrong with that? Very good, very good reading, very, very good. בואי תתרגמי לנו. התייאש כבר. אתה לא הולך לשכנע אותי לשנות את דעתי. מה רע בליהנות מהחופש להחליט עבור עצמי מה לעשות ומתי? בשבילי החיים האידיאליים או המושלמים הם החיים שבהם אני יכולה לבחור האם לעבוד ואם אז מבלי הצורך לעבוד עבור, בשביל לשרוד. מטרות, יש לי מטרות, להיות אדם טוב, ליהנות מהמשפחה שלי, לטייל ולבלות. מה רע בזה? Very good, יפה מאוד. תסתכלי על פעם על החלק הזה, הוא אומר כחלק מהמטרות שלו, to have a happy family. שתהיה לי משפחה. בדיוק, שתהיה לי משפחה. מאושרת, נכון מאוד, ותרגם נכון, what's wrong with that, לא מה לא בסדר עם זה, נכון? כן. עכשיו, wrong, אנחנו גם מכירים ממשמעות אחרת. למשל, מה זה the wrong answer? התשובה השגויה. בדיוק, השגויה, או הלא נכונה, כן? אז גם פה, זה דומה לזה, זה לא בדיוק אותו דבר, בעברית היינו אומרים כאילו מה לא בסדר עם זה או משהו כזה, לא היינו אומרים מה שגוי בזה, נכון? נכון. אוקיי, אז שימי לב, גם פה המילה wrong בעצם משמעות שלה משתנה בהתאם לקונטקסט, בהתאם להקשר. עוד מילה מעניינת וקשה שהייתה לנו בו בטקסט, to convince, איך תרגמת את זה? לשכנע. יפה מאוד, לשכנע אותי. איך את אומרת למשל, אתה לא יכול לשכנע אותי. You're not going to convince me. אוקיי, בסדר גמור. ואיך הייתה אומרת את זה עם המילה יכול? You can't convince. Very good. You can't
convince me, don't even try. מה זה אומר, don't even try? אל תנסה אפילו. אל תנסה אפילו, don't even try. אוקיי. אז רק איזשהו חזרה קצרה בנושא של הפוזיטיב והנגטיב. מה זה פוזיטיב? חיובי. חיובי ונגטיב? שלילי. שלילי. ומה שאנחנו רואים פה בעצם זה השימוש בחיובי ושלילי בפרזנט סימפל, בהווה הפשוט. אז את זוכרת, בהווה הגופים I, you, we וזה פשוט שמים את הפועל, נכון? I seem nice, אני נראה נחמד, we או they seem nice, הם נראים נחמדים, או הם נראים נחמדים, או אנחנו נראים נחמדים, או you seem nice, אתה נראה נחמד, או את נראית נחמדה, נכון, you יכול להיות אתה, את, אתם, אתן. כן, כן. ואז, בהי שיבית, את רואה פה שהוספנו S, נכון? כן, seem. דיברנו בדיוק, he, she or it seems nice, אמרנו, בגוף שלישי יחיד, בפרזנט סימפל, בחיובי, במשפטים החיובים, אנחנו מוסיפים S. עד כאן זה בסדר, נכון? בסדר גמור. שימי לב מה שקורה בנגטיב, במשפטים השליליים, אנחנו בעצם משתמשים ב-don't ו-doesn't. אוקיי. ה-S של הגוף שלישי יחיד לא נמצא למילה seem, תראה לאורך כל ההטייה בעצם זה תמיד seem, בלי שום תוספת. היא נמצאת על ה-doesn't. יפה מאוד, נכון. במקום don't, קיבלנו doesn't, והנה ה-S שלנו בדיוק, ה-S עברה מפה לפה. אז אנחנו אומרים, I don't seem nice, אני לא נראה נחמד, או you don't seem nice, אתה לא נחמד, ואותו דבר עם we וזה, ורק היא שבעית, doesn't seem nice. זה בסדר? כן. Very good. So thank you very much, Netta, and I'll see you for part 4 pretty soon. Thank you. Bye-bye. Bye-bye.